אנחנו פה בר בפינת הקראז' שלנו, על הנשים הכי שוות במדינת ישראל. Yeah. אני רוצה yeah. לדבר רגע על מי שמאיצה בי את כל החלקיקים, <laughs> את הפרופסורית, שבאמת, אני שומעת אותה מדברת ואני מקבלת זרמים בגוף, ואני כולי תפילה שיום יבוא, יום יבוא והיא תהיה ראשת הממשלה שלנו. קבלו את שקמה פרסלר. וואו, האינטר, וואו. זה האינטרו <laughs> הכי <laughs> טוב שהיה פה. אני... בי פאר. חס, תקבלי <laughs> את זה, <laughs> <laughs> תקבלי את זה באהבה, <laughs> תקבלי את זה, <laughs> הרווחת את זה ביושר. היא גם עושה לך שיער על כל הסרטים. תקשיב, אני גם כתבתי לה פעם שזה, כל פעם שהיא עושה שייר, אז היא מרטיטה לי את הלב קצת. ממש כך. כל פעם שאת מפרסמת, זה מרטיט לי את ה... את הפינדרוס. הפינדרוס. אני חושבת שזה מרטיט לנו את המחנה הזה, נראה לי יותר חשוב אפילו ממה שעושה לי. איזה כיף, זכות גדולה. זה מרטיט לנו גם את המחנה. אני ראיתי את התגובות אלייך אתמול, כמות הפעמים שאנשים אמרו, תודה שגרמת לי לצחוק. כי אנחנו בתקופה... שלא צוחקים הרבה, שקשה לצחוק, כן. גילוי נאות נאות, אנחנו, אני לא מראיין אותך פה בתור איזה, אנחנו מכירים מלא זמן. מכירים קצת. קצת, צעדתם כמה מיילים ביחד. צעדנו, צעדנו. זה מאוד יפה לראות אותך עם התמונה של סמוטריץ' פה. ממש. אי אפשר מפה לצעוק לו לך גם, אולי כאילו... איך עשינו לה את זה? את מעדיפה את שרה? את מי את מעדיפה מאחורייך? בלי, בלי, בלי השביעות. והאמת היא, קודם כול, תודה שבאת. ממש תודה. כיף. ורצינו ככה קצת לתת לאנשים לשמוע אותך רגוע. בלי מצלמה ובלי 200 אלף איש ו... אז אני צריכה להירגע גם בשביל זה, מחויבות, אוקיי. ובלי מחויבות ובלי... באמת שיחה כי שקמה, אם יש שיחה 200 אלף איפי. איש היא יותר רגועה. כי זה הרבה פחות, אתה יודע. נכון, <laughs> אישי, אינטימי. זה חתור נכון, מטרה. נכון. אז תגיד, יש לי שאלה, אמרתי לך מראש שאני אשאל. אני, אני מניח שישמעו אותנו הרבה אנשים, אני מקווה. מה את חושבת שהשאלה הראשונה שהם מצפים מאיתנו לשאול אותך? כן, הכנת אותי לזה. נכון. אז האמת שאתה יודע, אני לא צריכה לנחש, כי <laughs> שואלים גם אותי את השאלות האלה, והן נחלקות כזה uh, שתיים. כן. אני חושבת שמי שהיום מאוד מאוד פעיל uh, בפרונט של מחאה ויוצא שבוע אחרי שבוע, uh, השאלה היא בדרך כלל נעה על נו, את באה? או למה את לא באה? או איפה את? או איפה אני? ואני חושבת שמי שעדיין לא פעיל, uh, זאת אומרת שהוא מאוד, היא או הוא מאוד מאוד... מאוד uh, מבינים שחייבים לעשות משהו, שואלים אותי, אוקיי, אז מתי? אז מתי עושים? זה בעיקר השאלה המרכזית שאני אשאלת. נכון, אני תכלס, פחות מעניין אותי לדבר על המחאה, יותר מעניין אותי לדבר... אל תגזים, אל תגזים. לא, אוקיי, בסדר, בסדר. יותר מעניין אותי, שקמה, אני לא אגיד התופעה, כי זה נורא מרחיק את זה, להפך. מעניין אותי לדעת מי את, מאיפה באת. אז אני אגיד הפוך, אני חושבת שתמיד ההצגות האלה של הטייטלים שצוברים, הן באמת מרחיקות. נכון. רציתם באישי. ברמת הטייטלים, כמובן, זה כרוך בעשייה, אבל הרבה אנשים עושים וזה נגמר בטייטל אחר. אני לא חושבת שבסוף אנחנו נמדדים, ככה חונכתי. אמא שלי רופאה, מעולם לא נתנה שיקראו לה דוקטור או שישאירו לה... אגב, היא בת של עקרת בית ונהג משאית. מאיפה? מהקריות. מאיזה קריאה? אמא שלי מקריית חיים, ואבא שלי מקריית ביאליק. אני גרתי גם קצת בקריות עד גיל שלוש. אז אהבתי שהדבר, הזיכרון האחרון שיש לי מהקריות זה אה, ויכוח אדיר ביני לבין חברה שהייתה גדולה ממני בשנה. זה את מי אוהבים יותר? את עפרה חזו או ירדנה ארזי. זה, זה ברור. כאילו הזיכרון האחרון. ברור, באיזה אחרון. מחנה היית? אני הייתי עפרה חזו. גם אני. <laughs> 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 אבל היא הייתה גדולה ממני בשנה, ואמרה שאוקיי, כל הקטנים תמיד בעד עפרה חזו. בעד עפרה <laughs> <laughs> <חזה. אז laughs> זה ממש <laughs> זיכרון <laughs> חזק <laughs> שיש לי מ משם, אחרי שעשינו, שיחקנו במספרה ופרקתי לה את הראש, אבל בסדר. אז זהו, אז מהקריות של פה, נסענו המון במשאית עם סבא שלי, נגיד סבא שני המוסכניק, אז אני, יש לי שעות על מחרטה וכאלה. נראה לי שלארץ בגדול, אין איזה משהו... איפה גדלת, זוכר את זה? אז מהקריות אימא שלי הייתה רופאה, היא עשתה התמחות בבית חולים אה, העמק בעפולה. Mm -hmm. אז גרנו שם ארבע שנים במגורים של הצוות, שזה היה כזה... זה היה בגדול נורא כיף, כי ההורים של כולם כל הזמן עבדו, וכל הילדים היו ביחד כל הגילאים. אז נגיד כדורסל, היה מגרש, היה מין מגרש כזה אספלט מול הבית שאנחנו גרנו, אגב בית, כאילו, כן, זה היינו כולנו, ארבעה ילדים בחדר אחד זה היה ה... איך שגדלנו. אבל זה היה מדהים, אני זוכרת את זה נורא לחיוב. במגרש כדורסל היה ממול, והחבר'ה הגדולים, כשהיו חוזרים מבית ספר, אני הייתי חוזרת מכיתה א', הם היו חוזרים מכיתה ז'-ח', הם לימדו אותי לשחק כדורסל. ועד היום זה מסיחק? אנשים שאני... מה שיחק? כדורסל. מה שיחקת? אה, רכזת. ברור. רכזת היית? ברור, רוב השנים, אה, כן. אה, אני שלוש. לא, לא, נו, צריך להחזיק <laughs> את ה... <laughs> העובדה בעיניי שאת אישה ושאת מי שאת, יש לה המון המון משקל פה. זאת אומרת, אה, אני חושבת שאנחנו בתקופה שאנחנו צריכים נשים, מנהיגות, אני חושבת שהעולם גם הולך לשם. אה, מי שמדבר על זה הרבה, אגב, זה דוד פסיג, אה, שהוא אה, חוקר את, ה, את עתיד היהדות. Okay. והוא מדבר על זה שכל תקופה בהיסטוריה שלנו, יש... אה, אה, היא מונהגת על ידי... אה, קבוצה אחרת, ועכשיו אנחנו בשלב שזה, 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 שזה של הרבנים, והשלב הבא זה אנשים. אמן, אמן אומרים על הדבר Amen. הזה. אמן. אני חושבת שמה שצריך לזכור זה שאתה, או שאת, אף אחד הוא לא מנהיג אם אף אחד לא בא איתו. <laughs> אז את כל הכוח אתה מקבלים מהאנשים שבאים, ואת המשמעות מקבלים מהאנשים שבאים. ועכשיו, אני לא השתנתי, מה שהשתנה זה האנשים שבאו, ולכן הם אלה שהקדימות צריכה להינתן להם. ואני באמת חושבת שהשאלה ששאלתם אותי, זה בסדר, כי אני פה, זאת שאלה שאפשר לשאול כל בן אדם שאי פעם הרים דגל ויצא מהבית, כי כולם היו צריכים לעשות את המהלך הזה, ואם כאילו בהסתכלות קדימה, כולנו צריכים לחזור לעשות את המהלך. האמת היא שאני כן חושב שזה חשוב לרגע שנייה להבין מי את, כי יש משהו... בסטריאוטיפיזציה, לדעתי, שעשו mm -hmm. לך, אני זוכר, במלחמה. הפעם הראשונה ששלחתי לך טקסט, זה שראיתי את הגרפיטי נגדך באמצע פאקינג עזה, וזה זעזע אותי, כי זה באמת, זה לא היה לייך כבר, זה כבר... כן, זה לא הפכ... מחנה. כן. כן, הפכת להיות סמל, איזה מושא להסתה כל כך קיצוני, אני זוכר שכתבתי לך טקסט, אמרת לי, כתבתי לך שזה לא יאומן. קודם כל, שנייה לפני זה... זה... איך זה מרגיש? זה תמיד בא ביחד, זה נורא, כאילו בכל בסדר, זה נורא לראות... לראות גרפיטי כזה בעזה שמצויר על ידי... נקרא לזה לובש מדים, אתה אף פעם לא יודע אם זה חייל או כבר כן. מכל הדברים שקורים שם, אתה לא יודע מה... ומי נכנס ומה זה... נגיד שמהר מאוד הבנו איך זה רץ, ומי ש... לפחות הפרסום הראשון שאני חשופה אליו של הדבר הזה, הוא מפרופיל שמקדם יאיר נתניהו, אז אני... יש לי סיבה טובה להאמין שהדבר הזה הוא לא אותנטי ב... בה... וואו, איזה מכונה משומנת. <laughs> מטורף, היא עובדת גם בעזה. <laughs> כן, ותמונה <laughs> יוצאת החוצה, כן, אוקיי. אני, עכשיו, למה אני אומר את זה? כי... אגב, נשים, ותכף נ, ניכנס לתוך המחאה, אבל זאת אומרת, את סמל, בין אם רצית בזה, בין אם לא, אני יודע שאת מודעת לזה כבר. אה, אישה, דיברנו על זה, פיזיקאית, אה, פרופסורית, אה, לא מכוערת, חזקה, צעירה. צעירה ושזה, זה... התמקד בצעירה. צעירה, כפרה, <laughs> כפרה, צעירה, צעירה. בשבילי הצעירה. אימא. אימא אה, להרבה. אימא. לא, לא, יש משהו... מאוד מאיים. מאיים על ערכים משיחיים תיאוקרטיים. <אח> מאיים. כאילו, את שוברת פה... ש... אני זוכר גם במסע שלנו לירושלים את הנשים שרצות מהצדדים אלייך, אני זוכר שאני הולך לידיך, אני אומר, אוקיי, רצו גם אותה אליי. שום דבר אני לא ראיתי שדומה לזה. כי את בעצם מממשת פה איזה משהו שהוא ליברלי מאוד. ומכוון כלפיו מכונת הסתה משוגעת. את, את, את יוצאת מהבית לבד לכל מקום? לא לכל מקום. לא לכל מקום. לא לכל מקום. לא, חשוב שאנשים ידעו את זה, כי את משלמת מחיר. אבל אני הולכת ברוב. מכאן באתי, חניתי ואין לי... זאת אומרת, לפעמים כשה... וקללות פה ושם וכו'. ודווקא כן... דווקא אני... הדבר הכי מדהים שקרה לי בהקשר הזה זה שהסתובבתי ברחוב עם חברה. ועבר איזה רכב של, אוקיי, לא מהתומכים שלנו, עם כן. אבא וכמה ילדים, התחילו לקלל כל השכונה מבחוץ, שהייתה בחוץ, יצאה, ועפו עליו, התחילו לצעוק עליו, זאת אומרת, זוכה יותר. <laughs> <laughs> איפה זה <laughs> היה? <laughs> זה היה בתל אביב, אבל בדרום תל אביב או איפשהו. וכן, מדהים. דווקא, למה אני אומר, כי הסיפור שלך כשאת מספרת אותו, הוא לא הסטריאוטיפ. נכון. של נולדת, כאילו... הניסיון לעשות לך סטרוטיפיזציה הוא, הוא, הניסיון לעשות ל... הוא הניסיון לבטל אותך. נכון. <laughs> אתה מתחיל מילדה. ברגע שאתה ילדה, אז הפריבילגיות תופלת אוטומטית, כי דיברנו על זה, אין כמעט נשים. נכון. אז מדברים על הרבה... אה, זאת אומרת, אני מכירה על בשרי את הקטע של כל ה-unconscious biases <laughs> הקיימים למיניהם. אה... את יודעת, אף פעם לא יודע מה יכול היה להיות לו אחרת, לו היית נולד כאן או היית נולד במקום אחר. אממ... אני חושבת שבמקום, בגלל שאין לי איזושהי תשובה אינטליגנטית לענות על הדבר הזה, אני חושבת שלי יותר נוח לחשוב על זה מה... מה... כיוון של, אוקיי, תראו מה מנסים לעשות פה מבחינת הדה-לגיטימציה כל הזמן. כל ואתה הזמן. ואתה מתעמק בי כרגע, שוב, כי אנחנו מדברים, אבל למעשה כל מי שהרים ראש, כל מי שהרים ראש, חד נכון. משמעית. ותפיסת העולם שלו סתרה את מה ש... את תפיסת העולם המפלגת, הקנאית בכיוונים אחרים, אה, הופל. או שמשכו את זה, הפכו את זה להיות מאוד אה, קיצוני פתאום, ציירו את זה בצורה מאוד קיצונית. רביב דרוקר חשף השבוע על אבי כימי. שהתחיל בתחילת המחאה ועלה, והם פשוט ערפו לו את הראש. היה, אני זוכרת שהוא הר, הראשון, הראשון שנאם. כן. ובעצם זה היה, זאת אומרת, אני יכולה להגיד שבתור מזרחית, אני שמעתי אותו ואמרתי, איזה כיף, איז, איז he's rising כן. up, ויצור, הוא גורם לי כאילו כן. ל, להרים הכספת. את הראש, ו, ובום, נתנו לו בראש. נכון, אבל uh, כשאתה עולה, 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 אז אין גבולות, אז זו חברה של יחיא סינואר. וזה מגיע באמת למקומו. אפרופו, מה שלומי יחיא? אתה רוצה לספר לנו קצת? תגידי לנו מה, תעדכני, כאילו, לא יפה לשמור לעצמך. לא, הוא מסתתר כפר, אמר, לא. הוא בתקופה האחרונה, כן, הוא לא. הוא לא, הוא פחות בעניין של אנשים. זה חבל גם שהוא הורס קשרים. ממש. אני רוצה להשמיע לך, ראיון איתך מלפני שנה. אנחנו הכרנו אז רק בטוויטר. שאת עוד לא היית, אה, לא, לא הובלת עדיין הפגנות, נכון? אה, רעיון מהפגנת המטריות. זאת אומרת, היית בדגלים כן. השחורים, אבל לא היית חלק מה... מה בולט מהמאבק. בדגלים השחורים לא היו חלק מה... כאילו, מי שהקים שם הייתה... הייתה מי שקרא לנו. התנועה לאיכות השלטון, לנת, לא זה התחיל. לשלטון, כן. בוגי אלון, כן, כן, בת כן, בת כן, נאומים של 20 דקות. כן. ב, בוא נשמע את זה בגשם. רגע. בגשם. בגשם. מה שאנחנו רואים פה זה תחילת הדרך. אולי את בדיוק האישה המתאימה לשאלה, מה המחאה בכלל יכולה <שמה> להשיג בשלב הזה? <שמה> אז אני חושבת שזה מה שאמרתי, מחאה חייבת להיות, כי מחאה זה הבסיס להכל, לשמר רעיונות מסוימים בתודעה. אנחנו עוד לא יודעים את זה, אבל הציבור הזה יש בארסנל והוא ימצא איך לממש כלים הרבה יותר משמעותיים מאשר הפגנות. ואנחנו נעשה את זה כציבור, אני לא יודעת מי זה אפילו אנחנו, זה לא בהכרח אני, זה, לא, זה לא יודעת מי זה. אבל זה לא ייתכן, הדיסוננס הזה בין כל כך הרבה אחריות שיש לנו כלפי המדינה. בתלות הכל כך גדולה של המדינה בציבור הזה לבין מה שקורה, והדיסוננס הזה ימצא את הדרך. תשובה... <תשוב> זה מדהים בעיניי שאני הלכתי להרבה הפגנות, והרבה פעמים אני מודה שאני עומדת בהפגנות ואני אומרת, איך, איך, זה, איך זה יעזור לנו? מה, מה נעשה? כאילו, איך, איך, זה, איך באמת זה יציל אותנו? ועכשיו שאני... שומעת את הרעיון הזה, את אמרת שם משהו שהוא קצת עשה לי סדר. את זה שזה בא לשמר רעיון, ושנורא חשוב שזה כל פעם יהיה כאילו מעל פני המים, הרעיון הזה שהוא לא יתבע. ואני חושבת שזה התשובה, מבחינתי. כן, אני יכולה לענות על זה בחפירה מאוד עמוקה עכשיו, ללכת למשהו שהוא יהיה נסבע למאזין נורמלי. כן, בסוף המשחק הוא שליטה בסדר יום ותודעה. כשמסתכלים על מה שנעשה פה והסיבה שאמרנו שכל מי שהצליח להרים את הראש ב-15 שנה האחרונות, שדיבר על הערכים שאנחנו, שבסופו של דבר אנחנו רואים שלפחות 70-70 אחוז 70 מהציבור שותף להם, כל מי שהרים את הראש הוא חוסל. המשמעות של זה זה שאי אפשר לשמר רעיונות. אני אפילו לא רוצה, לא רוצה לקרוא להם דמוקרט ליברליים, פשוט רעיונות נורמליים על, על מדינה שאפשר לחיות בה, שאפשר להזדהות עם הערכים שלה כי... כי אפשר לקרוא מות לזה נורמליים. פשוט נורמליים, שביעות, הוא, זה לא... כן. <אם>... המשמעות של זה, שכל מי שמרים את הראש, מפילים לו אותה, ושיש מכונת רעל כמו שהיא עובדת, ושעיתונאים כתוצאה מזה מפחדים להביע דעות, ומי שכבר מביע דעה נכנסים בו ברבק, זה שהרעיונות, שמרבית הציבור תומך בהם, לא נמצאים על סדר היום. אני אגיד יותר מזה, אגב, אני ברחובות כבר כמה חודשים. הרמת הסיקור של חדשות 12, שבעיניי הם מהות הבינוניזם הישראלי והפשרה עם השלטון, גם היום, כמעט לא נותנים סיקור. לרעיונות שאנחנו מביאים מדי שבת כדי לנסות לדחוף אותם למיינסטרים הישראלי. <laughs> זאת אומרת, זו ממש מלחמה להיכנס לתוך דעת הקהל הציבורית ולהגיע לאיזה מקום שבו אתה מצליח להשמיע קול, וזה כן, זה תלוי בכמות אנשים גם. <laughs> אני חושבת שתפקיד <laughs> של מחאה זה בדיוק זה, זה להשתלט בצורה, באופן מדהים, דרך אגב, הכי לואו-טקי לא שקיים, להשתלט על סדר היום. אני זוכרת <laughs> שבדגלים השחורים, כשעלה הרעיון אה, על ידי החבר'ה אה, לעשות את ה... להפגין בגשרים, אז המחשבה הייתה שאוקיי, שגם מי שנוסע ברכב, גם אם עומד מישהו אחד, לפחות יראה שהרעיון הזה קיים. ואחר כך זה התפוצץ והפך להיות משהו שבשיאו הגיע לאיזה 1,400 נקודות הפגנה ב בשבוע. ופתאום זה שטף באמת בהכי לואו-טקס. זאת אומרת, לא לחינם נתניהו משקיע בתקשורת את מה שהוא משקיע. עכשיו אני רוצה להגיד שמה שאתה מתאר לגבי ערוץ 2, שאני לא, לא אכנס לזה... ספציפית לנתונים, כי אני לא יודעת מה... איזה חמודה, היא אמרה ערוץ 2. נכון. 12? כן. לא, זה כזה גם לי מלטה. עוד שנייה, יש את הקומדיסטור, זה עכשיו. אוקיי, אז ערוץ 12, ויתר הערוצים, שלא לקפח, כי אני חושבת שזה כולם. העניין הזה, מה שקורה לנו, זה גם, זה דברים שלמדתי, אני להבין מה קורה ואיך אני מסבירה את זה לעצמי ויכולה לתקשר את זה החוצה. ברגע שמצליחים להשתלט על סדר היום, מה שקורה לנו כציבור זה שאנחנו מקבלים ביטחון. עכשיו, כל המחקר מראה שברגע שאתה מודע לגודל הקבוצה שאליה אתה שייך, אז אתה, אין לך בעיה להזדהות, אין לך בעיה לדבר, אתה לא מצ... מצניע את הדעות שלך, לא משנה אותן, ההפך זה שמשנים את הדעות, ואז פתאום הדברים גם באים לידי ביטוי בזה ש... שבבתים מדברים על דברים, שבוואטסאפ הקהילתי כשאומרים לא מדברים על פוליטיקה, אז יהיה את מי שיגיד אני כן מדבר על פוליטיקה בחזרה, ושיהיה, וזה מחלחל לתקשורת, <אז> זה מחלחל ש... לכל <אז> המקומות. זאת אומרת, הציפייה שלנו שאנשים... זה שאנש... לגיטימציה. זה נקרא, נדמה לי, בשפה המקצועית פלורליסטי uh, קונפידנס, זה יותר מלגיטימציה. עכשיו, הציפייה שלנו שמתוך... שמישהו אחד יקום ויעשה את השינוי הזה ברמה הסוציאלית, הוא כנראה בכלל לא, היא לא ציפייה לגיטימית. לכן אני חושבת שבסופו של דבר, אנחנו אוהבים להיתפס לדמויות, אבל מי שמביא את הכוח זה ההמון, זה הציבור. לא, אין, אין ספק, אבל, אבל יש פה, אני אגיד שני דברים, אני כן אכנס קצת למחאה, אני חושב שהרבה מהאנשים ששומעים אותנו הם מהאזורים שיצאו מהבית בשנה, שנה וחצי האחרונות. הדבר הראשון, באמת, אני חושב שהמחאה שאנחנו קראנו לה נגד ההפיכה המשטרית, היא אה, הוציאה, אה, נקרא לזה בייס של שניים וחצי מיליון איש, רמוסים, שרמסו להם את הזהות והסיתו נגדם, ועשו להם הפרד ומשול הרבה מאוד שנים עד שהם הרגישו מפורקים, mm -hmm. ופתאום הם מצאו בדיוק את מה שאת אומרת, הם מצאו אחד את השני והם קיבלו חזרה ביטחון. אני חושב <אנש> שהמסע לירושלים מכיוון שהוא גם היה לא אלים ולא נגטיבי בשום צורה, היה איזה בי, כלי ביטוי מדהים לדבר הזה. אבל אתה, אתה יודע כמה הפרד ומשול הזה חזק? כי אני שומעת מהרבה אנשים שהם לאו דווקא בדעות שלי, ושהם מהצד השני כביכול של ה... מפה הפוליטית, שהם מרגישים שסותמים להם את הפה, והם, והם באמת מרגישים את זה. הם לא... כי יש מכונה שכל... נכון, הם... אבל בגלל, בגלל זה אני... להם שנייה, להם בגלל תפה. זה אני אומרת שהפרד ומשול הוא מאוד מאוד חזק, אבל בסופו של דבר, הם מרגישים ככה, גם. אז אני, על הדבר הזה אני אגיד, אני בדיוק קוראת ספר של פרופסור ערן אלפרין, שכתב על השנאה, זה כאילו 300 עמודים, שהוא רק על שנאה וכיתוב, ואיך זה נוצר, וואו, זה כאילו, <laughs> מה שהוא כותב בספר בצורה מאוד uh, ברורה, שבעצם המנגנונים החברתיים הסטנדרטיים הם להקצנה ולשנאה, וצריך לעבוד אקטיבלי כל הזמן כדי לתקן אותם, ולהתנגד לזה, הוא מתאר את זה באנלוגיה ללעמוד על מכונת ריצה כזאת, שאם אתה עומד, אתה עף אחורה. שככה... בטח בעולם מה זה של אומר? הרשתות חברתיות. מה זה אומר? מה זה אומר? לפני הרשתות שזה... חברתיות זה היה אחרת. זה פעל אחרת, אבל הוא אומר שבטבעי המנגנון הבין-קבוצתי הוא לפילוג ולשנאה. אבל מה שאני רוצה להגיד על הדבר הזה, ולכן כשמקיימים מדינה, התפקיד של מישהו לבוא ולדאוג שהדבר הזה לא יתפרק. בטח ובטח שזו מדינה שמורכבת מכל כך הרבה שבטים. ומה שקרה פה, ומה שקורה במדינות שהם רואים אותן את אותו, אותם, אותם תהליכים שקורים פה, זה ש... וזה כבר פרשנות שלי, זה לא... או, אולי זה יהיה בהמשך הספר, בעצם לא קראתי mm. עדיין עד הסוף. שנכנסה לנו הנהגה שנהנית ומרוויחה מהפילוג הזה ומעצימה אותו. וזאת האחריות, ולח... האחריות של מנהיגות בעצם במדינה. ולכן מה שקורה היום, שאנחנו מדברים על היכולת שלך ושלי כאינדיבידואלים לגשר על הפער בין החברים שלך, או מי שאת שומעת שהוא לא מתוך המחנה, בהינתן שיש מנהיגות שעובדת על להחריב בינינו, mm -hmm. לדעתי לא נוכל להצליח עד שלא נעיף את ההנהגה. אני אומר את זה כל הזמן, חייב. כל השיח על, אני... אחדות, נכון. כל השיח נכון. על אחדות, שהרבה מאיתנו, שהרבה אנשים שמו אותו כקודם אחדות, קודם אחדות, אני חושב שעד שאנחנו לא נפיל את הממשלה הזאת, לא תהיה אחדות במדינה הזאת. זה הדרך היא לינארית. כדי להגיע לאחדות, אתה חייב לעקר. את מי שחי מהפרד ומשול ומסיני. אבל ומסינה. בשביל זה גם האלטרנטיבה שאתה מציע... מי שמנהיג מציע, מתוך, מי ששולט, ששולט עליו. אבל בדיוק. בגלל זה גם אתה חייב להציע, לא אתה, זאת אומרת, חייבת להיות מוצעת אלטרנטיבה שהיא כוללת גם, זאת אומרת שהיא לא קיצונית גם לצד השני, ושהיא כן אוספת לתוכה את הרגשות שעולים בצד השני. מסכימה לחלוטין. וכש... אני פשוט חושבת שהרצון ש... שלנו להיות uh, ממלכתיים... לא ממלכתיים, אני לא מדברת על לא, ממלכתיים. אני, אני... אני ממלכתית <laughs> <laughs> בתפיסת <laughs> העולם שלי, אוקיי? Okay, רק צריך להבין שאם <laughs> אתה כאזרח ממלכתי, או אם אתה כאדם... ממלכתי, ונכנסת לזירת אגרוף, שהמנהל או השופט מרשה לפרק אותך ממכות, אז הממלכתיות שלך לא תורמת את לאירוע. לא אתה חייב להפסיק. בעוד שלא תורמת, מנצלים אותך. כן, נכון. אז לכן אני... אז עכשיו, צריך להגדיר מה זה אחת הבעיות בשיח כזה שהוא ממלכתי ומאחד, שאני אני באמת, אני לא בציניות, אני מאוד בעד. הבעיה היא שהיא מטשטשת את הגבולות בין מה בסדר למה לא, ואז כל מי שכרגע אוחז בכוח, שהאינטרס שלו הוא בדיוק הפוך, יודע לה להיכנס לשם ולשבור. וזאת הייתה הבעיה. אז אני חושבת שאם מרבית האנשים ש, שלא חושבים כמוני, יש לי אתם שפה משותפת, ובעולם תקין שהיה נהוג פה, והלוואי ויחזור להיות נהוג בתצורה חדשה גם בעתיד, אפשר לגשר על הפערים האלה, וזה לא צריך לבוא לידי ביטוי ולהתפתח אה, לכדי שנאה. פשוט צריך להבין בכל רגע נתון מה, מה כרגע המכשול, ולהסיר אותו. ואם אנחנו מתמקדים רק ב... במאחד, אז מי שרוצה לפרק, יפרק, והוא כרגע מחזיק במוקדי באנגלית הכוח. באנגלית יש מילה יותר, לא... יותר טובה לממלכתיות. כשמדברים על טראמפ ועל מה הוא מפרק, mm -hmm. אז פה אומרים נתניהו מפרק את הממלכתיות, שאומרים שטראמפ מפרק את הסיביליטי, עכשיו, מה זה סיביליטי? זה כאילו, זה שפיות, זה להתנהג בצורה נורמלית ובאופן okay. נורמלי. אבל אני רוצה, קצת, אנחנו, אנחנו מגיעים לסוף, ואנחנו, אני חושב שבסופו של דבר, עדיין פרצופים מוכרים הם חשובים. אין מה לעשות, אנשים צריכים סמלים. והוא העובדה שהייתה שמי... פה מלחמה, היה פה חורבן, היה פה אסון. ואת עד עכשיו בחרת לקחת מרחק. ואני חושב שהרבה אנשים היו רוצים לשמוע, איפה את? מה התוכניות שלך? אז בסוף שלה... שאלת <laughs> את מה שאמרת, מה ישאלו, אוקיי. Okay. <laughs> כן, <laughs> אני חושב, okay. זה היה... בוודאי, <laughs> לא, אני חושב ש... ש, ש כן, אני חושב שהרבה אנשים רוצים לדעת. <laughs> איפה את? אז um, קודם כל, אני כל הזמן פה. Um, גם בהיבטים של הפגנות, הייתי ב, בלא לא המון, אבל לא, גם לא מעט מהן פשוט ב, באיזשהו... Um, אני חושבת שזה מצחיק, כי השמעת מקודם את ההקלטה. נכון. אני חושבת שאנחנו בדיוק ב, בסיטואציה הזו. אין לי ספק, אם אמרתי את זה אז, בארבעה, או בכמה שזה לא היה בינואר, שהייתה הפגנה, היום המצב פי אלף קיצוני. הפער בין מה שהציבור במדינה הזאת אומר כבר חמישה חודשים ברצף, שהוא, או שישה חודשים ברצף כמעט, שהוא רוצה בין היכולות של הציבור הזה לבין המקום שהממשלה הזאת לוקחת אותנו. וממשיכה בין לקחת, ומצוות. ממשיכה מצלץ. לקחת. אני חושבת שהציבור מבין שהמהלכים, למשל ההתחברות הזאת לקיצוניות, במקום להפנות עורף למתונים כדי להתחבר לקיצוניים, מתוך אידיאולוגיה, לא יודעת מה, בדלנית, קנאית כזאת, לה, להיכנס בארצות הברית כאילו זה, כאילו זה רומא ולהפוך את כולנו למצדה. הציבור רואה את הדבר הזה, הציבור אה, הרחב, זה הרבה יותר רחב לדעתי ממה שהיה קודם, והדבר הזה ימצא את הדרך שלו אה, להתפוצץ. יש מצב שזה יקרה כבר בשבוע הבא כש, כשיעלו לירושלים. ואין לי ספק שיהיה לי חלק בדבר הזה. שוב, אין לי... המטרה היא להציל פה את המדינה, ואני, אני חושבת, מחויבת כמו כל אזרח במדינת ישראל, לעשות את מה שניתן בצורה הכי טובה כדי שזה יקרה. למה השדרה הרחבה של החברה הישראלית עוד לא הצטרפה אלינו? כי... לדעתך. אז שוב, כששואלים שש... את השאלות, וזה מפורסם בכל מקום, הציבור לגמרי שם. נכון, אבל, אבל לא, חושבת... לא אקטיבית. כי אני חושבת שה... אחד הדברים שבסוף צריכים להישב, להישבר כדי, ש, כדי שאנשים יוכלו לצאת, קודם כל אני שמה, הייתה מלחמה, ויש עדיין מלחמה, וכל יום, מקווה אה, שזה ילך ויפחת, אבל, אבל נהרגים פה, לכולנו יש משפחות בתוך האירוע הזה. יש פה סיפור של חטופים שכל יום... אה, מעלה כאילו סיפורי באמת זוועה וטרגדיות. זו טרגדיה נוראית, נוראית. נורא. לא, לאנשים גם באמת פיזית קשה לצאת מהבית כרגע. קשה להם לה... להיות אקטיביים בדבר הזה, יש עומס ריגשי מטורף. ואני חושבת שבנוסף לכל הדבר הזה, בסוף הכעס קיים, היכולות קיימות, אין לי בכלל ספק בזה. הם, הם רק יעצימו עם הזמן. אני חושבת שגם הסיפור הזה של שוב, מתוך התפיסה הממלכתית, העובדה שבסוף צריך להיות איזשהו משבר אמון מאוד מאוד גדול בין הציבור להנהגה שלו, שהיא תאבד לחלוטין את הלגיטימציה. אני חושבת שהיו שה, שלבים שגנץ ואיזנקוט נכנסו לממשלה, את המשבר אמון הזה שיש לנו עם, עם מה שנתניהו וסמוטריץ' ובן גביר מובילים, העובדה שהם נכנסו לשם הרגיע לנו קצת סומכים, אולי הם לפחות ההחלטות מתקבלות בצורה נכונה. ככל ש... ואז זה שם איזשהו פלסטר זמני על המשבר אמון הזה, שהוא בסוף, אני חושבת, יהיה האירוע ה... שלה... שיוב... שיוביל ל... לה... לה... אם אני אגיד התלקחות, זה יישמע לא טוב, אבל יביא את הציבור באמת להגיד, אוקיי, כלו כל הקיצים. אז הם, הם עשו את הפלסטר הזה, הפלסטר הזה הוא... אפשר להתווכח אם הוא היה נכון, הוא היה, הוא היה רק טעות לאורך כל הדרך, אבל הוא היה. הוא עדיין. <laughs> הוא עדיין, אבל לדעתי הדבר הזה פוחת. זאת אומרת, כולם כבר רואים שההשפעה שלהם שם קטנה, וחוץ מזה פלסטר הוא פלסטר. בעיה שהיא לא מטופלת, היא, היא תלך ותחריף, והדבר הזה יקרה ואז... דינו להיות מוסר. <laughs> כן, וכואב. אני חושבת ש... אז בין אם הם יישארו שם לבין אם הם לא יישארו שם, זה בכלל לא ישנה לציבור. זה בעיניי הפך להיות נון אישו, האם גנץ ואייזנקוט או גלנט, לא יודעת מי שלא, יצאו משם. אני חושבת שלפרק זמן מסוים זה נתן לנו את התחושה, מישהו, יש, יש ידיים נורמליות על ההגה, אפשר לסמוך שההחלטות שמתקבלות עוברות איזשהו סינון של נורמליות. או לפחות שיש שם איזשהו מישהו שיושב ומקשיב למה שקורה, ואם יקרה משהו, אז לפחות הוא יצעק את זה, או... כן, כן. ככל שהזמן יעבור, האפקט הזה ילך ויפחת, ואז אף פעם לא יודעים מה בדיוק יעשה כן, את ה... כן, ברבור השחור. יכול... אבל, אבל או שנצטרך או להביא אותו ונצטרך לבנות אותו באופן סיזיפי, זה גם בסדר. זאת אומרת, זה גם לא מטריד אותי, כי את, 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 הפער הוא כל כך גדול. יש כאן את הציבור באמת כל כך מוכשר. <laughs> עם, וגם רואים היום, כל כך מאוחד בדעות שלו, ה-70 פלוס אחוז שרוצים נורמליות. וזה לא ב ב בדברים קטנים. כאמור את האנשים שפונים אליי, שלא פנו מעולם, עם תפיסות עולם שונות לחלוטין, היא עלתה בצורה... כן, את מרגישה עלייה ב... כן, כן, כן. אני חושבת שאנשים ש... אתה יודע, גם מי שהתנגד למחאה, מסיבות, מבין שהדבר הזה שקורה כאן זה נזק לדורות קדימה. ההפיכה המשטרה היא לתת בדיחה לעומת מה שאנחנו חווים עכשיו. כן, זה באמת אירוע מצדה לכל דבר בעניין. כאילו, זה לא... אני uh, חושב, כן, ו... אז אני בטוחה שהדבר הזה, את אף פעם לא יודע. ושום שלב, גם לאורך שתחזקנו מחאה משבוע לשבוע, כשהיית שואלת אותי, הייתי אומרת שאין לי מושג מה יש שבוע הבא, אז תמיד נראה לי קסם שבאים. אני חושבת שהפער הזה, הדיסוננס הזה, כמו שהשמעתם <laughs> קודם בסרטון, הוא אימצא את הדרך שלו. ה... המפץ הגדול הזה. בדרכו. זה יותר כמו איזה הר געש כזה שימצא על הבא תמצא את הדרך. כי אין, אין ברירה אחרת. כי כולנו מבינים שהאלטרנטיבה היא חורבן, אז uh, אין פה... האלטרנטיבה היא באמת חורבן, זה לא שזה... יש לי... כאילו, אי אפשר יהיה לחיות במדינה כזאת שאין לה... שהיא לבדד תשכון, וש, ושהכלכלה שלה מרוסקת, ושהחינוך בה דפוק, ומערכת הבריאות בה קורסת. אי אפשר לחיות אה, במקום זה, כזה. זה הפער המשוגע, אני חושב שכאילו... זה ברור, אבל עדיין יש איזה אלמנט של או מחסור במספיק זעם, או מחסור במספיק תקווה. כדי לבוא ולחצות את הייאוש, ואני מסכים איתך, הוא יגיע, אנחנו לא יודעים איך הוא יגיע, אבל, אבל הוא יגיע. זה, זה חוזר, לה, לה, אמרתי, כל אחד, שאלתם אותי מה הוציא אותי, לכל אחד יש את הדבר הזה, והדבר הזה יבוא, ומאחד לשני זה, זה, ושוב, התצורה של זה אפילו לא ברורה, אני לא יודעת אם פתאום נלך להשבתה של חודשים של ישראל, עד שאין לי מושג באיזה כן, אופן זה יראה. כן, אני מסכים. אבל הדיסוננס, בלתי, בלתי פתיר. עם הידיעה, הציבור גם יודע שיש לו כוח ביד. אנחנו הרבה פעמים חושבים שכולם מיואשים. לא, אני חושבת שאנחנו מבינים היטב שאם אנחנו מאוחדים ועובדים למען ערכים משותפים, אנחנו יכולים להשיג את המטרות. הממשלה הזאת לא הצליחה להעביר כלום ממה שהיא רצתה, וזה לא הולך להשתנות. אז האג' הנוסף זה לקחת ובאמת לבנות כאן משהו שאנחנו יכולים ללכת איתו לשנים קדימה ולהקים מדינה. את נשארת מחוץ לזירה לשנים קדימה? איזו זירה? הפוליטית. כן. Okay. כאילו okay, לא, אנחנו מדברים על זה הרבה, אבל אנחנו עוד פעם... בא... משהו השתנה. בענייני החפירה, אני חושבת שכולנו חייבים להיות בזירה הפוליטית. אנחנו הזנחנו את הזירה הפוליטית כציבור דמוקרט, אה... שוב, זה, זה המונחים המקצועיים, אבל כציבור שרוצה נורמליות, אה, אני חושבת שכל מי שיצא עם דגל, או יצאה עם דגל, והחזיק מגפון, או סתם צעק, או סתם דיבר בוואטסאפ, המשפחתי eh, חייב להפוך את עצמו למייצג של הערכים האלה. כמו שלא ניתן שיפגעו לנו בילדים או שיפגעו לנו בפרנסה, אסור לנותנת שיפגעו בערכים. כל אחד מאח... ואחד מאיתנו חייב <laughs> לחזור להיות לוחם על הערכים האלה. תשאלי אותי איפה אני חושבת שיש לי יכולת להשפיע יותר, זה בניסיון, והלוואי גם בהצלחה בלעורר את הציבור שלנו להבין את הדבר הזה, שלכולנו יש תפקיד. אנחנו צריכים שמערכות הבחירות יידונו סביב הסוגיות האלה, סביב סולם הערכים הזה, שמי שנבחר בו ייכנס על הטיקט שהוא או היא לוחמים עבור ערכים, אה, הערכים האלה, ואז האפקט הוא הרבה הרבה יותר רחב מאשר אני אלך וידאג האם אני אצליח כן או לא להיכנס מחר למפלגה כזו או אחרת, זה נראה לי... בקיצור, לעדכן את אימא שלי שהחלום שלה שתהיי ראש הממשלה זה לא, לא בכיוון, זהו, זה מה שאת אומרת. תעדכני <laughs> <laughs> את עדכנית, אמא, כי... אבל תגידי לה ש... זה לא מוריד מהאחריות שלה לדאוג שיהיה פה ראש ממשלה נורמלי. <laughs> <laughs> hi, hi, hi.